תעשו מאמץ כולכם ביחד כדי שיהיו פה הרבה בדיקות. עליתם במספר של הבדיקות, אבל צריך עוד יותר. אנחנו נכנסים לתקופה של דצמבר שיש חגים, ופה זה יהיה עוד יותר מורכב. אנשים בחגים רוצים לחגוג, ופה גם ההסברה לכולם, השנה אין ברירה. את החגים, את קריסמס, את חג המולד, צריך לחגוג אחרת. צריך לחגוג בחיק המשפחה ולא להיפגש, המשפחה גרעינית, לא לעשות מפגשים גדולים. אין ברירה, אם רוצים לצאת מזה, זה מה שצריך לעשות. זה לא פשוט, אבל צריך לעשות את זה. אני שמח פה לשמוע על השיתוף פעולה מבחינת האכיפה עם המשטרה. האמת שבאמת, זה המקום הראשון שראיתי שיש בטונדות וסגרו יציאות ויש חסימה. אבל אני גם מצטרף למה שנאמר פה, שצריך להיות גם בתוך העיר, גם בפנים, לראות שאנשים לא מסתובבים סתם, כי אנחנו לא רק רוצים שלא תצא המחלה ליישובים בסביבה, אנחנו רוצים שפה ירד, בפנים. חלק מהעניין שאנשים לא יסתובבו ויהיו בבתים, זה מוריד את המחלה באופן טבעי.